שבע ברכות ומתאבלים בערבי שירה, כך שסדר קבלת השבת מתקבל לעולם היהודי או מתפתח בעולם היהודי כאן. ואיזה שירה יפה נכתבת כאן לשד אודי לקראת קלה. אני מכיר 60 לחנים לפיוט הזה מתוך 90 ויותר. והלחן היפה ביותר ששרנו, ששרתי עם מדונה, הייתה לי הזכות לתאר כאן פעמיים עם מדונה, או אסתר לומד את הקבלה, והלחן הוא הלחן הצפתי. לאיך אדוני אבל לא רק לך דודי נכתב כאן, גם ידיד נפש. לך דודי דרך אגב נכתב על ידי רבי שלמה אלקבץ, הפיוט השני ידיד נפש נכתב על ידי מי? על ידי רבי אליעזר אלקרי. ידיד נפש.